הפלייגראונד בעצם מתאים לאימון פונקציונלי, תפור עליו בול. בעצם האימונים האלה מתאימים לכל אחד. אתה לא חייב להיות בדי בילדר, אתה לא חייב להיות חזק מקטע של הרמת משקולות. עוד בימים של לרדת בגדול הבנתי שהיחד של קבוצה יכול להוביל אותך קדימה. אתה מתחרה עם עצמך, ואתה שם את זה בקבוצה, אז היחד הזה יוצר אפקט אימון יוצא מן הכלל. אני יכולה לתפעל בין 2 עד 8 ואפילו 10 אנשים ביחד. זה משלב בעצם כמה תחנות, תחנה של כוח, תחנה של אירובי, תחנה של משקל גוף. הכל ביחד בסינרגיה יוצרים פעילות יוצאת דופן, וזה פשוט חוויה להתאמן.